צריכים להישאר פה עוד כמה ימים, אז כאילו, קודם רצינו להגיד לכם שהיא חברים חזר לסרטון של עידית, אז רצינו פה בתקוות הוא רוצים שאני אעשה ותשימו לייק ותלכו לערוץ. אוקיי. עכשיו אתם צריכים ללכת הביתה, בסדר, אין בעיה. בבקשה תקחי אותה, אין בעיה, אין בעיה. אוקיי, זה בא. יאללה, בואו כנסי למיטה. אני ממש פה עכשיו. בואי ישנתי אותה. יופי. תשים לך פה. ואני פה מחשגיחה. אפילו ישנת אותי. אני חוסמת את השם שלי. בוקר. בוא נראה את אמא, אבא, מה את נראית עכשיו? בוקר עכשיו. התינוקת ישנת אותי ספר קודם. למה? בגלל סטארט. כן, אני צריכת נועה, בסדר. נועה, יש היום בית ספר. נועה, מה? למה את מעירה אותי? יש היום בית ספר. אוקיי. רגע, אני רק שמה ליד את המשקפיים שלך. אוי, תודה. אוקיי, נו, תורגלי את התיק שלו. בסדר, אבא. רגע, איפה אותו? לא, שכחתי אותו. אבא, שכחתי אותו בבית ספר, אז אני לא צריכה לקחת אותו. אוקיי, בואי, תלכי לבית ספר. לא, אין קייטנות. כאילו, יש לו, אבל היא לא הולכת עכשיו. טוב. כאילו, יש בית ספר רגיל, לא אין קייטנות. אוקיי, ביי. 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 יאללה. אני מקווה שיהיה לה טוב בבית ספר. תודה, תודה. אני שכחתי את בקומה למטה. אני שכחתי את המקום. בואי נזכיר את זה כאן. כן, את שלי כאן. טוב, יש לי קצת שקורה, אני ממש אוהבה, לא אכלתי. ישנתי הרבה ולא יכול. בבקשה, פסטה עגבניות. אני יכולה לאכול ככה. כן, אני בערך. כי אני שיהיה לי את זה בבית. אוקיי, יאללה. אוי, יש עכשיו צלצול, אני אלך לקחת את התיק. וזה בגדי בית ספר. לא. זה לא משנה בעצם, זה רק להתקדם. אוי, שלום. שלום. כולם רוצים קלמרים. טוב, תסתיו את הספר. מיד תפרעים בית הכחול. כולם רוצים את הספרים הכחולים. אני מוכן. כן, תסתיו את הספר.
אין לי כחול, אז אני אקח את הצהוב טוב. בסדר. זה אותו דבר, לא באותו צהוב, נכון? אבל כן, כן, אוקיי. גיאומטריה. קולור. 2 ועוד 2 כפול 5. זה כפול 2 זה 10. זה נפרד. עכשיו, אם אני עושה x, אם אני למשל עושה מציירת בלה בלה בלה, אני מציירת קשקוש ולבוש, מציירת עוד עם צבע ועוד צבע ועוד צבע ועוד צבע, בסוף זה יוצא לי יפה. אז אל תחשבו שקשקוש ולבוש זה לא יפה. אז נראה לי יש לכם הפסקה? כן, הפסקה יש. טוב, לפחות קצת, כן, רציתי ללמוד עוד. לא, אבל ממש כואב לי. שכואב לי קצת הראש, אז אני הולכת קצת. אין בעיה. יש לי כמה וידאים שנשאר משהו אחד. כן. אבל בקשו הם מטרות פה כל כך. הם בעצם זה קצת משהו. אין בעיה. אשים בלטר שלי. ומה אתה מתרגש תמיד? שהיום שמחר אנחנו עם כיתה איזה כיף. אז בטח יהיה לנו ילד מאחרים ויהיה לנו כיף. אז אולי כדאי שבאמת נעלה כיתה. בוא נבדוק איך אני אתחיל גם את ממש. טוב, אני אצא קצת לשחק ממש קודם. בוא נצא. איפה? ועוד 5 במידה. כן, פה. עודדים מעולים. טוב. כרגע קצת בוא נצחק פשוט כן לא משנה, לא חייב זה לא כיף זה פחות זה ואת אני לא צריכה לא את זה, טוב אני פשוט אקח את זה. טוב, תראה כמה קפים יש לי. טוב, זה מצולקני, אופית מאוס. אופית אופית אקבה. אוקיי, עכשיו יש לנו ימים. אני באמת איפה זה. לא יודעת איפה זה. יופי. מתחתן, איפה זה. איפה זה. יש, קיבלתי את זה הליכות. יפה. קיבלתי את הקופייה. יאללה, אני הולך לשים בלוקר שלי. יופי. אני שמתה לפצות. אני באמת אפשר עכשיו. הולכת מהר.
בעצם שכחתי את המייקאפ שלי. לא נורא, עכשיו לא צריך ספרים. כולם לא נפגעים, עכשיו זה יותר טוב בלי ספרים. ירון, באמת עוד. לא מקשיבי, כי אני לא יודעת מה לעשות. אני אמרתי את זה 1000 פעמים. אתה חושב שאני מטומטמת? לא, באמת, ממש טובה. אבל שטוב, יותר טובה פה. אז היא יכולה לעשות. לא יהיה יכולה לעשות. בסדר. אז עכשיו, רגע, אני אצא שנייה. משהו, הנה. הנה. סליחה שאני לא מציירת נכון, כי פשוט אין לי כוח לצייר את זה. אוקיי. עכשיו בוא נצייר משהו, מה שאני רוצה. אני מציירת קשקוש בלבוש, כמו שדיברנו על זה. אוקיי, למשל, שזה ד' למשל, ואת זה אני מקפצת ממש, ואז אני חוזרת. סיימתי, עכשיו בוא נלך הביתה. לפני שאני הולכת הביתה, רציתי להגיד לכם. אז בוא נגמור עוד סרטון של אינדי. נפגש בסרטון הבא. ביי.